בוקר טוב, אנחנו בתוכנית לא רק פרשת השבוע. מוזיאון ישראל מארח את בית אביחי, סדרת המפגשים שלנו על ספר במדבר. השיחה היום תהיה עם אביגדור שנן, פרופסור לספרות האגדה והיועץ האקדמי של בית אביחי, ועם שלומית שטיינברג, אוצרת בחירה לאומנות אירופה מהמוזיאון. ויהיה גם נחש. מפגש מהנה. שלום שלומית. שלום אביגדור. אני חוזר לסדרה הזו, לאחר שבמשך שבועיים הפקדתי בשמחה רבה את התפקיד בידי תלמידתי הרבה, פרופסור דליה מרקס, עשתה את זה בחן, בנועם, אך מכאן עד סוף ספר במדבר, אמשיך אני ללוות את הפרשות בגלריות השונות כאן במוזיאון. אנחנו היום בפרשת חוקת, היא פרשה עמוסת מקורות, עמוסת נושאים, יכולנו לפרנס 6 שנים רצופות, רק לדבר על פרשת חוקת. תחילה יש בתוכה סיפור הפרה האדומה, אחד החוקים הבלתי מובנים בספר הספרים, שניתן לטהר טמאים בעזרת אפר פרה אדומה שמזים עליהם, חוק מעניין ביותר, אבל לא נעסוק ברגע זה. לאחר מכן הסיפור הטרגי על משה שמכה בסלע, במקום לדבר אל הסלע, הוא נצטווה לדבר אל הסלע, להוציא ממנו מים, ומשה מכה בסלע, ובזה הוא נענש שכבר לא ייכנס לארץ וימות במדבר. יותר מאוחר מסופר לנו על מותו של אהרון, בפסוק וחצי, אבל זו טרגדיה שלמה על האח המבוגר, שגם הוא לא זכה, כאחיו הצעיר, להיכנס אל הארץ. מסופר פה גם על מלחמה בעמלק, על סיבוב ארץ אדום בלי שנכנסים לתוכה, סיפור נחש הנחושת, שבו נתמקד, אבל גם שירת הבאר המפורסמת, כיבוש עבר הירדן המזרחי בידי משה, שפע של נושאים, ומכל אלה בחרנו לעסוק בנושא נחש הנחושת, איתי כאמור, שלומית שטיינברג. הייתי שטיינברג לפני שנן. אני אומר את זה לטובת מי שחושב שאנחנו קרובי משפחה. אנחנו לא קרובי משפחה, כבר ביררנו את העניין. מכל מקום עניין נחש הנחושת. אני רוצה תחילה לקרוא את הקטע הרלוונטי, הוא גם על המסך, ואני מזכיר לכולם שהטקסטים שאני מלמד ומקרין על המסך נמצאים באתר של בית אביחי הקשור לקורס הזה, בסדרת ההרצאות הזו. ובכן, אני בספר במדבר, יפה אמרה דניאלה, במדבר, בפרק כ"א, עם ישראל סובב את ארץ אדום, כדי לא להיכנס לתוכה, ואז וידבר העם באלוהים ובמשה, לדבר בזה להתלונן. וידבר העם באלוהים ובמשה, למה העליתנו ממצרים למות במדבר? כי אין לחם ואין מים, ונפשנו קצה בלחם הקלוקל. הלחם הקלוקל זה המן, אבל כמה שנים אפשר לאכול את אותו מזון? שנה אחר שנה, יום אחר יום, אוכלים את אותו מזון. נכון שהמדרש אומר שהמן כל יום שינה את טעמו, וכל אדם טעם במן מה שרצה. על פשוטו של מקרא, שבוקר בוקר מקבל מן, ערב ערב סלב, כמה ניתן לחיות על אותה דיאטה. ונפשנו קצה, נמאס לנו מהלחם הקלוקל. והעונש, וישלח השם בעם את הנחשים השרפים, וינשכו את העם, וימות עם רב מישראל. יותר מאוחר נדבר מה זה נחשים ומה זה שרפים. ויבוא העם אל משה, ויאמרו חטאנו, כי דיברנו בשם ובך, התפלל אל השם, ויסר מעלינו את הנחש, והתפלל משה בעד העם. ויאמר השם אל משה, עשה לך שרף, שרף לא נחש, עשה לך שרף, ושים אותו על נס, על עמוד גבוה, והיה כל הנשוך, וראה אותו וחי. ויעש משה נחש נחושת, וישימהו על הנס, והיה אם נשך הנחש את איש, והביט אל נחש הנחושת וחי. זה הסיפור הבסיסי, אבל עוד כדאי להזכיר לפני שנעבור ליצירה שמגרה את כולנו כבר מאחורינו, להזכיר שהנחש הזה המשיך את חייו, תקופה מאוד ממושכת, ולהפתעתנו עד ימיו של המלך חזקיהו. זה ממש הרבה לאחר הקמת המלוכה, לאחר פיצול מלכות צפון ודרום, עד ימי המלך חזקיהו, עדיין הנחש שימש ככלי שאנשים האמינו ביכולתו לרפא. וכך מסופר לנו מאוחר יותר בספר מלכים. בן 25 שנה היה במולכו, חזקיהו, ו29 שנה מלך בירושלים. ויעש הישר בעיני השם, ככל אשר עשה דוד אביו. הוא הסיר את הבמות, ושיבר את המצבות, וחרט את האשירה, וחיטת נחש הנחושת.
אשר עשה משה. והספר אומר לי, כי עד הימים המה היו בני ישראל מקטרים לו. היינו מקריבים לו קטורת, קורבנות. עלו לירושלים, לא יאומן. כנראה במקדש, על יד האשרה, שהוקמה קודם לכן, והקטירו לו, וידעו חזקיהו בא והוא כיתת, כלומר הרס, פירק לחלקים את נחש הנחושת, ויקרא לו נחושתן. שאלה מעניינת, מי קרא לו נחושתן? האם העם קרא לו נחושתן? או כפי שאומרים פרשנים, חזקיהו קרא לו נחושתן, הוא אומר, בסך הכל נחושת, לא יותר מזה, אין שום סיבה להחזיק אותו במקום הזה. אם כך מדובר במאות שנים שהנחש הזה של משה במדבר המשיך את חייו עד שסיים אותו בתקופת חזקיהו. יש הרבה מה לומר על הנחש במדרשים, יש הרבה מה לומר בפרשנים, אבל נדמה לי שזה הזמן רגע לעצור כאן, ולהפנות את המבט אל היצירה שמאחורינו, ולך שלומי שתתחילי להסביר לנו אותה, אני אקטע אותך בשאלות, אחר כך נמשיך במקורות שלי, נחזור לתמונה, ואני מקווה שנוכל למזג יפה את הסיפור המקראי, את המדרשים ואת היצירה המעניינת הזאת. תודה. הצייר שלנו, יוהאן הייס, יליד המאה ה-17, נפטר ממש בשנים הראשונות של המאה ה-18, היה צייר גרמני שפעל בעיר בשם ממינג. ממינג היא לא עיר ידועה, ואנחנו גם לא נתעכב עליה, משום שבשלב זה או אחר של חייו הופך להיות הצייר של הדוכס מוורטנבורג. אנחנו זוכרים את דוכסות וורטנבורג בגלל היהודי זיס. לא נחמד לזכור, אבל לא, כן. אבל היא זכורה לנו לרע. ואחר כך הוא עובר לאוגסבורג, שהיא עיר המחוז של בוואריה. שם הוא באמת הופך להיות שוליה, תלמיד, ומושפע מאוד מאומן שחשוב להזכיר אותו. גם שמו היה יוהאן, והוא היה יוהאן שונפלד. מדוע חשוב להזכיר אותו? משום שכשאנחנו מסתכלים בציור שלו, נחש הנחושת שמאחורינו, אנחנו נראה הרבה מאוד סממנים שאינם דווקא אופיינים לציור הגרמני. הם אופיינים לציור שהתרחש ברומא, על ידי צייר צרפתי. הנה, סיבכתי את העסק, אבל אנחנו נעשה סדר. ברומא פעל צייר מאוד חשוב. הצייר שמו היה ניקולה פוסן. פוסן היה צייר צרפתי שהגיע לשם, חי שם את רוב ימי חייו, וציוריו היו חשובים, גדולים, משפיעים. כלומר, צייר צרפתי באיטליה וצייר גרמני שאולי הושפע ממנו. אבל שונפלד, אותו מורהו של הייס, הגיע אכן לרומא, יכול היה לראות את עבודותיו של אותו צרפתי חשוב, ואם הוא לא רשם אותם לפניו, כי ייתכן שלא הייתה לו גישה לסטודיו של אותו אומן, הוא יכול היה לקנות את הדפסים שנעשו בהמשך לאותן יצירות. ההדפס היה דרך נפלאה לאומנים לעבוד בשתי דרכים. אחת, ליצור לעצמם אוסף שילך איתם חזרה הביתה, להולנד, לגרמניה, לצרפת, והשנייה, להנחיל לתלמידים שלהם איך ציירו הגדולים, מיקלאנג'לו, ליאונרדו, רפאל, וגם לימים קרוואג'ו ופוסן. ככה בעצם מוטיבים התגלגלו, ואנחנו יודעים על כך, משום מוטיב אחד מאוד מסוים שמופיע בנחש הנחושת שלנו. בפינה הימנית התחתונה מופיעה אישה מתה. האישה שוכבת, שערה שהיה כנראה ארוך וקשור בסרט אדום מפותל סביבה, ותינוק מנסה לינוק משדיה. מה בעצם המוטיב הזה אומר? אתה סיפרת לי, פרופסור, שמקורו בספר איכה. במקורות, ואיכה גם בדברים, בכללות רבות, כן. ושם באמת מוזכר, כי הלכתי ובדקתי זאת, שעניין העולל שמנסה להגיע אל אמו המתה ולקבל ממנה את מזונו, מדבר לא רק על מותה של האם, אלא גם על הסכנה שבמות דור הילדים, שלא יקבלו את המזון. זאת אומרת, יש כאן, אם אנחנו מדברים על הכללה של הנחשים, הנחש הקיש את האם, ממילא אם נשאר לה חלב הוא מורעל כבר, והתינוק עלול למות יחד איתה. הדבר הזה הוא משמעותי מאוד, משום שהמוטיב הספציפי הזה של אם וילד, יחזור ויופיע באופן מדהים בכל תיאורי המגפה בתולדות אומנות המערב. לא חשוב מהי המגפה. אם למשל אנחנו נראה
סיפור מאוד מאוד מוכר של המגפה באשדוד, מגפת הדחורים המשונה. הסיפור המקראי בספר שמואל, רק להזכיר למי שלא זוכר. כן, גם שם מופיעה אימא עם תינוק. ואחר כך זה התגלגל והתגלגל והתגלגל המוטיב הזה, והוא יגיע עד לאבל פן, בנוד הדמעות שלו, בתיאורים של נשים שמתו בפוגרומים. כך שאנחנו באמת מחזיקים כאן באיזושהי דמות צורנית איקונית, שהפכה להיות דוגמה ומופת לכל האומנים שבאו אחרי פוסן. אז את מפרשת את התמונה, אני מבין, כלא רק סיפור נחש הנחושת, אלא גם טיפולוגיה של תגובות למגפה, או המשך של מגפות. לגמרי. ואנחנו עסקנו בתמונה הזאת בתקופה האחרונה יותר מבתמיד, לא שחלילה כבודה אינו במקומה מונח, היא בהחלט תמונה מוכרת ואהובה בגלריה הזאת שאנחנו יושבים בה, שהיא גלריה לאומנות המציגה תנ"ך ותיאורים מהברית החדשה, אלא משום שבאמת אכלנו ועבדנו הרבה על הנושא של מגפות באומנות, גם באוסף שלנו וגם בכלל, ונחש הנחושת היה לי מוזר, אני חייבת לומר. הרי נחש לא יכול להיחשב למגפה. מדוע בעצם הנחשים הופכו למגפה? האם זה מפני שהם היו רבים כל כך? האם זה מפני שההרס הוא ממית אכזרי ואיטי? לא יכולתי לתת לכל הדברים האלה תשובה כמובן, ויכול להיות שעוד נוכל לגעת בהם, אבל הדבר שהכי מעניין ומרתק בסיפור הזה, זה לראות שבתוך התמונה עצמה, היה חשוב לצייר שלנו לתאר כמה דברים. את המכה של הנחשים אחד. אני לא ראיתי הרבה נחשים בתמונה הזאת. הם חיפשתי, מאוד ערמומיים. יגעתי ולא מצאתי. אני חייבת לומר שהם מאוד ערמומיים, כדרכם של נחשים. הם מסתתרים בתוך בגדיהם של האנשים, על גופם, ולהוציא דמות אחת שנמצאת במרכז הקומפוזיציה, ונראית ממש כאחד מבניו של לאוקון, אני רק מזכירה למי שהשם נשמע לו מוכר, אבל הוא לא ממצב את הסיפור. לאוקון היה אותו כהן מטרויה, שלא רצה להכניס את הסוס הטרויאני לתוך העיר. הוא ידע שיש שם איזשהו תרגיל אכזרי של היוונים, והאלים שכבר רצו לראות את המלחמה הזאת נגמרת, שלחו לו ולבניו נחשי ענק מתוך הים, שלפתו אותם עד מותם. ישנה בתוך התמונה הזאת במרכזה דמות, שנאבקת בשתי ידיה עם נחשים. בנחשים. והיא לקוחה כנראה מרישומים שעשה אותו שונפלד, העביר אותם לאוקסבורג, והצייר שלנו הייס ראה אותם. אבל אני מניח שחשוב יותר קודם כל זה נחש הנחושת. עוד לא הזכרנו אותו. ג'ינג'י. במרכז התמונה, ג'ינג'י. אוי, ג'ינג'י. כן. כן. הוא על קלונס מאוד מאוד גבוה. נכון, טאו קוראים לדבר הזה, לקלונס או לעמוד. אז בואו נראה משהו לגבי נחש הנחושת. אולי יש לה עוד של ממש גדולות בהתחלה. האדם באדום כחול זה משה רבינו? כן. דווקא אדום כחול? בוודאי. גם אברהם אבינו יופיע בציור שמקורו באיטליה באדום וכחול, או כחול ואדום. והסמליות? והסמליות לא מקורה אצלנו בעם היהודי, הסמליות מקורה בכך שבנצרות, כשיש אנשים שהם נגועים, אולי זאת לא המילה, נגעה בהם, זו המילה שאני מבקשת, נגעה בהם האלוהות, גופם האנושי ואופיים הכמו אלוהי יפורשו כצבעים. האדום יהיה תמיד זה שקשור לאדם הרגיל, לחומר, והכחול יהיה הרוח. ולכן משה רבנו, אברהם אבינו ומריה, אמו של ישו, יופיעו לבושים בכחול ואדום. עוד שאלה של הדיוט בהתחלה, אני לא ראיתי את הארון ברגע הראשון. הסממן של הארון הוא הכובע שלו, כובע קוני, מצד שמאל גבוה. מסתתר. הארון כן, מסכן, קצת חושש. אין לו את הביטחון של אחיו הצעיר שכבר יודע שהכל יהיה בסדר. הוא קצת בסתר העץ, קצת לא מתקרב יותר מדי, אולי הוא גם קצת חושש מאותו אידול מוזר שתלוי שם על, כמו שהגדרת את זה, הקלונס הגבוה, שגם לו יש סיפור, וואו, איזה סיפור יש לעץ הזה, או לעמוד הזה. אמרנו שנחש הנחושת יחכה לנו עד חזקיהו המלך, העץ יחכה עד הלנה,
אמו של קונסטנטין הגדול. ממש לנצרות. אין בלי, אי אפשר בלעדיהם. אני חושב שבאמת כאן, אנחנו לא יכולים שלא להזכיר מקור נוצרי מאוד משמעותי בכל העניין הזה. אני רוצה לצטט משפט אחד מתוך הברית החדשה, מתוך האבנגליון של יוחנן, שהוא הרביעי ברשימת הבשורות שבברית החדשה, ובין השאר מזכיר ישוע, לימדו אותי לומר ישוע, אז אני אומר ישוע ולא ישו, אומר פעם אחת, משפט קצר, כאשר הגביה משה את הנחש במדבר, כן צריך בן האדם, הוא מדבר על עצמו, להינשא. הוא מדבר על עצמו, זה ראוי הוא עמד בגובה רב, כמו שהנחש הוגבה בידי משה רבינו, וכמובן המשפט הזה הוא בסיס לאין ספור פרשנויות בתוך העולם הנוצרי, וגם ודאי ספרותיות וגם ודאי אקוניות, נכון? כן, משום שכשאנחנו, ואנחנו תמיד זוכרים שהצייר שלנו הוא צייר נוצרי, הוא לא בא ממסורת יהודית, גם אם ייתכן שבאוגסבורג ישב רב שהיה יותר פתוח בדעותיו ורצה שהתמונה תירחש על ידיו ותהיה אצלו בבית, או באיזשהו משרד שהוא עבד בו, עדיין אנחנו צריכים לזכור שהתיאולוגיה השלטת היא התיאולוגיה הנוצרית קתולית. ושלומית, אין פה צלב. אני ציפיתי שבראש העמוד יהיה צלב ואין צלב. נכון, וזה מה שקצת גורם לי לחשוב שאולי היה שם עידון של מוטיב. אני ראיתי הרבה מאוד תיאורים של נחש הנחושת בתערוכה שעשה הקולגה שלי ממוזיאון תל אביב, דוקטור דורון לוריה, ושם באמת ראיתי נחשים, ראיתי את הסצנה הזאת מהמזוויע ועד הרך. היו שם הרבה מאוד נחשי נחושת. אחדים באמת השתלשלו משני צדדיו של האותי, צורת הצלב כמעט הבסיסית. אלה לא החלק העליון שעליו הופיע כיתוב אינרי. מלך היהודים, כן. כן. אבל כאן הנחש הוא קצת מזלגי כזה, הוא קצת פורקט, הוא כאילו יש לו איזה מין פיצול. ואני מאמינה שאולי הייס שלנו נאלץ למצוא איזה פתרון בין אולי הפטרון שביקש את התמונה, לבין ההיכרות שלו עם תמונות אחרות בנושא. אז אנחנו מדברים על נחש, נחש, נחש. אז כשקראתי את הפסוקים, שמתם ודאי לב, שמדובר שאומר האלוהים למשה, עשה לך שרף. אני גם חשבתי על זה. המדרש עמד על כך. אלוהים אמר לו, עשה לך שרף, והנה משה עושה נחש, נחש של נחושת. יש לו פה שאלה פרשנית פשוטה. חלוטין. מסתבר ששרף, צריך להבין, שרף זה נחש מעופף. יש כמה וכמה ראיות בתוך המקרא עצמו, שהשרף הוא נחש מעופף, והדוגמה הקלאסית זה חזון הקדשה של ישעיהו. ישעיהו מספר שהוא ראה את אדוני יושב על כיסא רם ונישא, שרפים עומדים ממעלו. כלומר, אלה חיות מעופפות, ויש להם כנפיים. שש כנפיים, כן, כולנו יודעים, כשיש כנפיים, שרף הוא חיה, הוא נחש מעופף, וגם במקום אחר מזכירים במפורש שרף כנחש מעופף, שרף מעופף אומר ישעיהו, אז מעניין שכאן המירו את השרף המעופף בבעל חיים שזוחל על הקרקע, ולא דווקא מעופף, כבר בסיפור המקראי. אז כשחז"ל במדרש מתקשים, אמרו לך משה שרף, מדוע עשית נחש? יש כמה הסברים שבדעת תמצאו אותם כמעניינים. משה אומר כך, העם הזה קיבל מזון באופן קבוע, ועל פי המדרש גם, המזון הזה התחלף לכל טעם שרצית. רצית לטעום בזה פיצה, זה היה טעם פיצה, רצית סטייק, סטייק. כל אדם טעם מה שרצה. והנה העם אומר, מזון קלוקל. מה אמר האלוהים? אתם זוכרים את הנחש שנענש, שאפר יהיה, כל מה שתאכל יהיה בפיך כאפר? אתם דיברתם כנגד המזון האלוהי, תהיו כמו נחש. הנחש שנענש בזה שכל דבר שאוכל הופך לאפר בפיו, אתם תענשו על ידי נחש. כלומר, משה הבין שהוא לא חייב דווקא שרף, אלא רצה לקשר לנחש של בראשית. ופה נכנס כל סיפור הנחש המיתולוגי של סיפור התורה אל תוך המסורת המדרשית. ועוד דבר, הנחש בבראשית, על פי המסורת, הוציא דיבה על האלוהים. הוא אמר לאדם וחווה, הוא אמר לחווה, יודע אלוהים כי ביום אכולכם ממנו תהיו כאלוהים, הוציא דיבה. אז יבוא מי שהוציא דיבה, זה הנחש, ויעניש את העם שהוציא דיבה על האלוהים, כשאמר לו, האוכל הזה לא מוצא חן בעינינו. כלומר, המדרשים שמו לב להבדל בין נחש לבין שרף. ועוד דבר, לגבי הצבע הג'ינג'י, זה צבע הנחושת? אולי, ייתכן מאוד שהוא ניסה לעשות דיפרנציאציה, הבדלה
הבידול בין נחשי האפר, אלה שהסתובבו שם במדבר, נחש במדבר זה לא כזה נדיר אחרי הכל. מספיק שהם עלו על איזה קן, או שהם הגיעו לשם בחודש כמו חודש יוני-יולי במדבר, והנחשים בקעו מביציהם והתחילו לצאת החוצה, מעשה נחש כנחש. את מחפשת הסבר רציונלי לכל העניין. אני נורא רציונלי. זה נס, זה נס. הקדוש ברוך הוא ציווה על נחשים, לא יהיו נחשים, הם הגיעו מיד. אבל באמת אפשר גם ככה. אוקיי, בסדר, נתעלם מהאזור הגיאוגרפי. אבל מכיוון שאני הייתי מאוד מוטרדת מעניין הנחושת, ואמרתי לך גם קודם, ששאלתי את בן זוגי שלמד גיאוגרפיה, איך הוא השיג נחושת כשהוא מסתובב שם עם העם? אמר לי בן זוגי שיודע לפעמים דברים שאני לא יודעת. יש נחושת באזור סיני והנגב. אני לא זקוק לכל ההסברים הרציונליים האלה שיש נחושת ויש נחשים. אני מקלקלת את השורה. לא מקלקלת. את נותנת הסבר רציונלי, ואני הולך לכיוון המדרשי שיש לו הסבר אחר, יפהפה. למה נחש נחושת ולא שרף? משה היה אדם חכם מאוד והבין שהוא יוצר דבר חדש, דבר שמעולם לא היה קודם לכן, זה נחש הנחושת. עכשיו אני מזכיר לכם את בריאת העולם. הכל מדרשים. בבריאת העולם, אלוהים ברא את העולם בשפה העברית. לכן נקרא אדם אדם, קשור לאדמה. בשום שפה אין קשר בין אדם לבין האדמה בשפה שלו, נכון? בשום שפה קדומה אין קשר בין איש לבין אישה, מבחינה לשונית. למשל, אנתרופוס היווני וגינס, אין קשר ביוונית לאיש ואישה, קשר לשוני. אדם, אדמה, איש, אישה, כשאלוהים ברא את העולם, ברא אותו בשפה העברית. עד כאן ההנחה. כעת משה רבינו מבין שהוא בורא דבר חדש שלא היה מעולם, בגלל המילה נחש הוא בחר בנחושת. על ידי הבחירה בנחושת ונחש, הוא הביא לעולם בשפה העברית, שזו השפה היחידה שבה ניתן לברוא משהו, ברא נחש נחושת. הנה, הנחתי דעתך ברמה המדרשית. איך אומרים אצלנו? הרמת להנחתה. ומה הנחתה? נחושתן, מקטין אותו. הוא לא נחש נחושת, הוא נחושתן. זה בסופו של דבר. נחש קטן. כן, כאשר חזקיהו צריך להצדיק את המעשה, אומר זה בסך הכל. כן, זה לא... יש פה משהו מקסים בעיניי, משום שהמשחק העברי כאן, המשחק של המילה, זה כמו... זה לא משהו כזה גדול, זה לא איזה דיבה. זה דיב, זה קטן. חזקיהו צריך לשכנע את אנשי דורו, שהמעשה שהוא עושה הוא מעשה נכון, אז קודם כל הוא מקטין את זה למין נחושתן אחד. כן, שתיים, חוץ מזה צריכה לדעת, במקורות מעריכים מאוד מאוד את מעשהו של חזקיהו. ושואלים שאלה מאוד יפה, מאוד אוהבת השאלה הזאת, עם אימפליקציה לדברים מעניינים, איך הוא העז לעשות מה שלא עשו לפניו. דוד המלך לא הרס את הנחושתן, שלמה המלך, ומלכים אחרים שקדמו לו, היו גם מלכים צדיקים. מה קרה עם חזקיהו, שהוא הראשון שהעז לעשות זאת? אבל זה סיפור יפה, אני מקווה שתהנים ממנו, בתלמוד הבבלי, על רבי יהודה הנשיא. רבי יהודה הנשיא, מאה השנייה, מאה השלישית, מחבר המשנה, דמות בעלת שיעור קומה בלתי רגיל, ביטחון עצמי, מנהיג העם, והנה הוא התיר איזה עניין הלכתי לא מאוד חשוב בימינו שלנו, אבל הוא התיר לאכול שבית שאן לא חייבת בשמיטה. הוא החליט שארץ ישראל, לגבי שמיטה, גבולות ארץ ישראל, הרי עניין השמיטה חל רק בארץ ישראל. כן, שנת שמיטה מתקרבת אלינו. אין שמיטה בחוץ לארץ, אין שמיטה במקומות אחרים, רק בארץ ישראל. ואז ישנה שאלה של הגדרת ארץ ישראל. מהי ארץ ישראל לצורכי שמיטה? כידוע לך, הערבה פטורה מדיני שמיטה, לכן הרבה מאוד נהנים מהירקות והפירות של הערבה בשנת השמיטה, כי הם לא חייבים בשנת שמיטה. אוקיי? רבי יהודה הנשיא... סליחה? אבל בית שאן, למה בית שאן? הוא התיר את בית שאן, זה כבר סיפור אחר לגמרי, הוא אמר שבית שאן התיר את בית שאן. ואז כל חבריו חברו עליו, ואמרו לו, מספר התלמוד הבבלי, מקום שאבותיך ואבות אבותיך נהגו בו איסור, אתה ננהג בו היתר? איך אתה מרשה להתיר דבר שכל הדורות לפנינו אסרו? דרש להם מקרא זה, אמר, תקראו בתנ"ך. וחיטט את נחש הנחושת אשר עשה משה. כי עד הימים האלה היו בני ישראל מקטרים לו. ואומר רבי יהודה הנשיא לחבריו, אפשר בה עשה, המלך עשה, המלך צדיק, ולא ביערו.
בא יהושפט, עוד מלך צדיק ולא ביערו, ולא כל עבודה זרה שבעולם עשה ויהושפט ביערו, הם הרסו את כל עבודה זרה. מדוע השאירו את הנחש? אלא מקום הניחו לי אבותיי להתגדר בו. אף אני, מקום הניחו, כמו שהניחו לי אבותיי, מקום להתגדר בו, והסיפור הזה שלנו הפך יסוד במחשבתו של רבי יהודה הנשיא, להיתר לשנות דברים שנקבעו מדי דורות. זה בהחלט שימוש מאוד מעניין בסיפור הזה. כן, זו התפלפלות מאוד מעניינת. המילה התפלפלות, זה התפלפלות. בוא נראה, בעולם הקדום צריך תמיד למצוא ראייה מהטקסטים המקראיים לכל דבר ודבר. אם אדם עושה מעשה נועז, שואלים אותו מנין לך הרשות, שים לב, כל הקודמים לך נהגו פה איסור. די. אז הוא אומר, תראו את חזקיהו. מי התיר לו לעשות את זה? כשם שהתירו לחזקיהו, התירו גם לי, וכך הוא עשה. זה במסגרת הסיפור הזה, למשל. אהבתי את האיש. אני מודה לך. בשמו של רבי יהודה הנשיא. בכל מקום השאלה המרכזית היא כמובן, האם ההסתכלות על הנחש באמת הבריאה את בני האדם? האם ההסתכלות על הנחש, האם היה איזה משהו, לא יודע מה, מטאפיזי? מטאפיזי. חז"ל פסלו את זה לחלוטין. לא היה לדעת שהבטה על הנחש גם מרפאת. אלה הם אומרים, וזה אולי הקטע החשוב ביותר שאני קורא לפנייך, אין קטע חשוב יותר ממנו, וזה הקטע שמדבר על סיפור מאוד דומה לשלנו, על סיפור משה המרים את ידיו בזמן מלחמת עמלק. בוודאי. את ודאי תלמדי אותי שגם הנצרות עשתה שימוש גדול בדימוי משה הפורס ידיו לצדדים. האורנס, הוא המאמין האדוק, מרים את ידיו בתפילה. לעתים, למשל בבית הכנסת של דורה אורפוס, שנמצא היום בסוריה, ואנו רק יכולים לקוות ששלומו טוב ולא נזוק, התיאור של האורנס הוא כמעט עם טלית. יש שם משהו שבציור הקיר, שכמובן הוא מהמאה השנייה לספירה, נראה האורנס עומד ומתפלל. זאת אומרת שיש לנו באמת את העניין של הרמת הידיים, כמין קשר מטאפיזי בין שמיים לארץ, בין אלוהי לארצי, בין איזשהו חיבור של כמעט קוסמי. אני הראיתי רמה יותר פשוטה. איך נראו ידיו של משה בשעה שהוא התפלל? האם הרים את ידיו כלפי מעלה? יש לשער. או מתח לצדדים. למה אני שואל? כי על פי הסיפור המקראי, כאשר משה התפלל, אהרון וחור עמדו משני צדדיו, זה תמך מכאן, זה תמך מכאן. אני יודע שבסיבות הפולמוס הימי ביניימית, טענו נוצרים שמשה התווה את סימן הצלב. ברגע שהוא עומד עם ידיים לצדדים, והראש כך, יד רואה את ה-T, את ה-T של הצלב. נכון. וכנתרו את היהודים, הנה, כאשר משה הרים את ידיו לצורת הצלב, ישראל ניצח. כאשר הוריד את ידיו, ישראל הובס. ואז גם סיפור של ידיו של משה שימש כבסיס לנוצרים או ליהודים שעזבו את היהדות והתנצרו כפולמוס, כנגד, או כטענה, כבר המקרא עצמו מכיר את הצלב, את סימן הצלב ואת הישועה של הצלב, בדיוק כמו סיפור יונה בימי הדגה, ונצליח לומר את זה לך, כן. סמל הדג זה הסמל הנוצרי אולי בטח. הקדום ביותר, ויונה שיוצא מן הדג זה סמל הישועה והקימה לחיים של ישוע. כלומר, אנחנו פה נכנסים לתחום מאוד פרובלמטי מבחינה יהודית, שהסיפורים המקראיים נותנים בסיס לקריאה טיפולוגית של המקרא. אברהם עוקד את יצחק, זה סיפור העקדה של ישוע. אברהם עוקד את יצחק בפסח, סיפור צליבת ישו מתרחש בפסח. אברהם עוקד את יצחק על הר המוריה, מקום הצליבה של ישו על הר המוריה. המדרשים הקדומים מספרים שבזכות שיצחק מת ונשרף, והאפר שלו צבור על המזבח, ואז אלוהים החיה את יצחק וחזר לחיים חדשים, מה שמזכיר כמובן את התפיסה הנוצרית על המת חזר לחיים. כבר פה אנחנו נמצאים, עניין הצלב של עניין הנחש ועניין הידיים של משה ועניין העקדה ועוד דברים רבים, נכנסים לתחום המאוד מאוד בעייתי מבחינה יהודית, שלכאורה התנ"ך מאשר את התפיסות הנוצריות. מה שמחזיר אותנו בעצם לשאלה, וכאן אנחנו רואים את זה היטב, על למה הנחש כאן הוא אדמדם. זאת אומרת, אנחנו בעצם רואים שהצייר שלנו, על פי כל המסורות שהוא ראה, אבל קודם ניתן לו גם את הכבוד שמגיע לו, הוא היה צייר איכותי לחלוטין, עושה הבדלה בין נחש אנושי יותר, אולי פרפיגורציה, כמו שאוהבים לקרוא לזה הנוצרים, מין תקדים ויזואלי ותקדים
התיאולוגי, לדמות האנושית, והנחש הקטן, השחור, הזוחל, אותו נחש נפסד משהו, שמופיע בציור, ולפעמים הוא מסתתר בכל מיני מקומות, עד כדי כך שאנחנו יודעים שהוא שם, אבל אנחנו לא ממש רואים אותו. היצור שנמצא על צורת הטאו, על הצלב T, או על מות ה-T, הוא אדום. והצבע האדום הזה, שאין לי לגמרי פתרון עבורו, הוא מעניין משום שקודם כל, ויזואלית הוא נמצא על רקע עננים ושמיים, אז הוא מאוד בולט. מן הסתם, אנחנו זוכרים גם שהצבע של הנחושת יש לו גוונים אדמדמים, יש לו עורקים אדמדמים. נכון שנחושת יכולה גם להוריק בתנאים מסוימים, אבל כשאנחנו מדברים על החומרים, אפילו בתולדות האומנות, הערד, העברי, הנחושת והברונזה, כולם יש להם גוונים אדמדמים. ואני חושבת, אני נזהרת בדבריי, אבל אני חושבת שהייס רצה לומר לנו שהיצור הזה שעל הצלב טעון, או על העץ, טעון במשהו שאין אותו. עכשיו, אני רוצה לדבר רגע דווקא על העץ. משה רבנו לא לקח סתם, לפי המסורת הנוצרית, יש לומר, חתיכת עץ והפך אותה לאותו קלונס או אותו עמוד שעליו הוא שם את הנחש. כשהאדם הראשון, מספרים לנו בנצרות, ברח, גורש, עזב את גן העדן, הוא לקח איתו, שבר ענף מעץ הדעת. והוא לקח אותו וסחב אותו איתו לאורך דרך ארוכה מאוד. הוא יחזור ויתגלגל, יש שם סיפורים ממלכת שבא שבאה לי לפגוש את שלמה, ותראה שממנו עשו את הגשר, עליו היא צריכה לפסוע, ומכיוון שהיא מזהה אותו, היא תרד ותלך במים כדי לא לדרוך עליו. אבל הטענה היא שבני ישראל הלכו עם הקלונס הזה, והוא אותו עמוד שמשה תקע ועליו שם את הנחש. תוהה אני, ושוב, אתה יודע, מתוך הניסיון שלי לעשות סדר בדברים, אם לא עבור צופנו, לפחות לעבור עצמי, האם זה המטה של משה? אוקיי, אז בואו אני אפתור את התהייה שלך. האם לכן הוא היה מתהפך שם על הנחשים בארמונו של פרעה? הנה, אנחנו נפתור לך את הבעיה לחלוטין. תודה, המסורת היהודית מספרת שהאדם הראשון שיצא מגן עדן, לקח איתו מטה. לא ידוע לי שזה המטה היה ענף מעץ הדת. לקח איתו מטה. במטה הזה עבר מהאדם הראשון לנוח, ומנוח לבנו שם, ומשם זה עבר לאברהם, ומאברהם ליצחק, ומיצחק ליעקב, וכאשר יעקב עובר את מעבר יבוג, ואומר כי במקלי עברתי איתה, זה המקל המפורסם הזה. והמקל הזה מגיע ליהודה, כאשר יהודה נותן לתמר 3 סימנים, אחד מהם זה המטה המסוים הזה. והמטה הזה מגיע אל יוסף ויורד למצרים. כשהוא מגיע למצרים עם יוסף, לוקח אותו יתרו. יתרו שיותר מאוחר יהיה חותנו של משה, ולוקח את זה איתו למדיין. במדיין יתרו תוקע את המקל שם כמבחן נישואים, שמי שיעקור אותו יוכל לשאת את ציפורה ביתו. לא תמיד, כל הרומן הזה מופיע במדרשים. והמטה הזה עמד שם שנים רבות עד שמשה ברח ממצרים, מגיע למדיין, עוקר את המטה, וזה המטה המופלא שעליו כתובים דצח עדש באחיו, זה המטה שמשה בעזרתו, אהרון בעזרתו הפך את המטה לנחש, זה המטה שבעזרתו היכו המים ויצאו הצפרדעים, זה המטה שמשה עומד ובוקע איתו את הים. מדובר במטה אחד שמתחיל מאדם הראשון, ויום אחד יגיע לידי המשיח. כשהמשיח יבוא לירושלים, יש פסוק בתהילים, מטה עוזך ישלח השם מציון, המשיח יבוא עם אותו מטה שיתגלגל מאדם הראשון עד המשיח, ובאמת הרעיון שהמטה הזה של הנחש הוא מטה משה מופיע במדרשים. כך שהנוצרים שלך אולי שאבו משהו מחבריהם היהודים, או מיהודים שהתנצרו, ועשו שימוש בקלונס. ערמומי יש לומר. ערמומי יש לומר, כן, זה לא מטה רגיל. אתה יודע, יש פה 2 דברים מעניינים. אחד, הסיפור עם המטה במדיין. כמה זה מזכיר לאקסקליבר. כמובן, זה מוטיבים אירופאים. אנחנו מיד חוזרים לחרב באבן, שרק המלך הנכון הוא ארתור.
יוכל לשלוף אותה. או סיפורים שמי שרוצה את ביתו של המלך חייב לעמוד באיזה אתגר, ורק מי שיצליח באתגר הזה יישא את הנסיכה. כן, אלה מוטיבים בוודאי אירופאים. אחר כך יש לנו את סיפור המטה הפורח. מי יישא את רעיית האל, את הבתולה מריה, ורק יוסף הנגר, נגר, לא אחר, לא פחח, לא נפח, איש שעובד בעץ. בעץ, לא חשבתי. אוחז במטה והמטה פורח, פתאום הוא הופך להיות מוציא עלים ופרחים. כמה זה מופלא. ואז פתאום, מתוך הסיפור שלך, אני חושבת על היהודי הנודד. היהודי הנודד, שהייתה לי היכרות קרובה איתו בתערוכתי לפני שנה על ההלך והדרך, מופיע בכל התיאורים, אפילו של דורי בין המאה ה-19, כשהוא הולך ומטה כבד בידו, ואיתו הוא חוצה ימים ויבשות, איתו הוא מתגונן מול חיות טרף ובר. והמטה הזה, אולי הוא אותו, בשביל הנוצרים, הצלב, הסיפור של הצלב, ובשביל היהודים הוא המטה של העתיד לבוא, של המשיח. אז בעצם אנחנו רואים שיש לנו כאן לא רק סיפור של חיה, סוג של יצור משונה שגם הוא עובר גלגולים, וגם הוא יש לו לעתים כנפיים ולעתים רגליים, והוא רגע אחד לא נח על גחונו, למרות העונש, ומצד שני יש לנו את אותו עץ, אותו מטה, אותו קלונס. אתה יודע, אתה חושב על אדם, לוקח את הדבר הזה מגן העדן, כמו איזה מזכרת, איזה משהו לגן המושלם, לגן האוטופי, לגן שהוא לא יוכל לזכות בו יותר. תראי כמה הרבה יש לנו על המטה הזה ועל הנחש בראשו, אבל אני רוצה לחזור למה שהתחלתי, ונגררתי יחד איתך לעיסוק מרתק במטות ונחשים, לעניין הזה של משנה הכי מפורסמת בהקשר הזה שלנו, שכורכת יחד את סיפור מלחמת עמלק וידיו של משה ואת הנחש. וכך נאמר שמה, בסיפור מלחמת עמלק, והיה כאשר ירים משה ידו וגבר ישראל. נכון? זה הסיפור. כן. אומר המדרש, וכי ידיו של משה עושות מלחמה או שוברות מלחמה, אלא לומר לך, כל זמן שהוא ישראל מסתכלים כלפי מעלה ומשעבדין את ליבן לאביהם שבשמיים, היו מתגברים, ואם לאו, היו נופלים. כיוצא בזה אתה אומר, עשה לך שרף ושים אותו על נס וכו' וכו', וכי נחש ממית או נחש מחיה, אלא בזמן שישראל מסתכלים כלפי מעלה ומשעבדים את ליבם לאביהם שבשמיים, היו מתרפאים, ואם לאו, היו נימוקים. כלומר, הנחש הוא בסך הכל אמצעי לכוון את המחשבה כלפי האלוהים. לנחש אין שום ערך, אבל כדי שאנשים יהיה להם משהו שיביטו בו כדי לראות להבין את ההוויה האלוהית, הנחש. כלומר, אין לנחש בעצם, לפי המסורת המדרשית, שום ערך, שום תפקיד. אני גם לא יודע, וזו באמת שאלה שעכשיו עוררת אותי לחשוב, מתי מתחילה המסורת היהודית להתפלמס מול התפיסות הנוצריות שהנחש מסמל את ישו. את ישו, או את אחד הגלגולים. וכבר אמרתי לך קודם, שמשפט אחד שלא הבנתי במדרשים, זכיתי להבין עכשיו, בזכות העיסוק שלי יחד איתך, וזה באחד המדרשים שמספר שמשה זרק את הנחש, והוא נשאר עומד בדרך נס באוויר. כלומר, כאשר נאמר לנו בסיפור של התורה, שים את הנחש על נס, ונס כנראה פירושו באמת עמוד שמתנוסס. כן, כמו הניסים של הרומים. המדרש אומר, הנס היה שהנחש נשאר עומד באוויר, ולא עמד על שום עמוד קלונס או קרש. וזה מופיע במדרש, במדבר הבא, שהוא מדרש שהתחבר באשכנז, בצרפת, במאה ה-12, הפולמוס היהודי נוצרי כבר חוגג, כאילו אומר, אין שום מקל, אין שום קלונס, שום דבר לא היה שם. הנחש עמד באוויר בסך הכל, זה אחד הניסים שקשורים לנחש, ואתם שרואים פה את הסימן של הצליבה, ומוצאים פה את הצלב וכולי, אין לו ידיים ולא רגליים. גנטיקה. זאת אומרת, הנחש שלנו, שמלכתחילה היה שרף, שהיו לו כנפיים, גם כשנלקחו לו הכנפיים לפי המדרש הזה, יכול עדיין היה להמשיך לרחף באוויר, כאבותיו בעלי 6 הכנפיים. נכון. זאת אומרת, חיה ממזרית, אין מה לומר, ויש להיזהר ממנה, משום שהיא הפכפכה. לרגע היא טובה אל האדם, לרגע היא רעה אליו, לרגע היא האסון שלו, לרגע היא תקומתו.
נכון, זאת אומרת, אנחנו מסתכלים על דבר שמלווה אותנו מהיום הראשון שלנו בגן עדן. הנחש בגן עדן, רציתי להגיע אליו עכשיו. הולך איתנו לאורך כל הדרך, יותר מכל חיה אחרת. יותר מכבשים שהיו שם, יותר מחמורים, יותר מכל המקנה והצאן. שני בעלי חיים בלבד מדברים בתנ"ך. הנחש, והאתון. והאתון שנגיע אליה, אני כבר עושה לך פה עכשיו ספוילר, שנדבר על פרשת בלק, נדבר על האתון שפתחה את פי, אבל הנחש מדבר. הנחש מדבר. והנחש, לפי המסורות המיתולוגיות, היה בחור יפה, צעיר, עם ידיים ועם רגליים. הוא נענש, שעכשיו הוא יזחל. הוא נענש בזה שלא יוכל לדבר אלא לאכול עפר. על מלכתחילה הוא היה בין תחרות לאדם הראשון על ליבה של חווה. זה מופיע בהרבה מאוד מדרשים. לפעמים אולי אפילו, הוא היה לו נשמע. סוג של הצלחה. ובכן, אני אגיד לך שכן. יש מדרשים שטוענים שקין נולד לחווה ולנחש. ואילו הבל נולד לחווה ולאדם הראשון, והנחש, אם כך פה השאיר זוהמה בחווה. זה אומר התלמוד אפילו עד מתן תורה. במתן תורה פסקה הזוהמה שהטיל הנחש בחווה. כך שהנחש הוא באמת בן לוויה מאוד מכונן. ובנצרות, אם נחזור לרגע, ואולי לא רק, לוציפר. לוציפר, לוצ'ה, האור. זאת אומרת, אם אנחנו הולכים עד לוויליאם בלייק ולסיפור של בני אור שנפלו, ליצור הזה שאלוהים הופך אותו מהמלאך הכי נפלא, הכי בכיר, הכי קסום, הכי מואר, מואר גם במובן אולי השכלתי, פסיכולוגי, אדם, יצור שנון, יצור נבון, יצור קסום, הוא פתאום הופך להיות אוכל עפר. אוכל עפר במובן שהוא באמת על גחונו זוחל. אין לו יותר שום דבר מהסממנים שלו. למרות שנחשים יכולים להיות מאוד נעים. אנשים יש להם יחסים שונים אליהם נחשים. אבל אנחנו כולם, בואו לא נשכח נחש מאוד מפורסם, וזה הנחש על המטה של אל הרפואה היווני. אסקלפיוס, בוודאי. עד היום מי שלא יודע, כל פעם שהוא רואה בית מרקחת או תווית של רופא על מכונית, הוא רואה שם נחש כרוך על מטה. נכון, גם בכניסה לבית הרופא בירושלים, ברחוב שטראוס, עדיין מופיע נחש על מטה, למרות שאינני יודעת אם זה עדיין בית הרופא. כן, אבל היהודים שגרים בסביבה שהם ודאי לא מאמיני נצרות וכו', עוברים שם ליד הנחש הזה, ולא מודעים למעשה שיש פה סמל פגני למדי. מאוד חזק. בדמות הנחש על המטה, כאל של הרפואה. בכלל, אני יודע שבמקדש, מסורות שבמקדשים של אל הרפואה היו גם נחשים, ונשים שלא הצליחו להתעבר היו באות לשכב שם, מתוך אמונה שהנחש יש פה גם משהו פאלי. פאלי בלי לגלוש יותר מדי לביטויים בוטים כגון אלה. כלומר, הסיפור הזה של נחש ושל קלונס ושל רפואה של בן אדם הוא מורכב. מאוד, נכון. הוא מורכב מאוד. ובעולם העתיק, האשרה הייתה הקונטרפארט שלו. אומרים לנו המומחים לדתות עתיקות, שכשהוא בעצם שבר את האשרה, חזקיהו שלנו, זה היה דבר ובן זוגו. הנחש היה האלמנט הגברי, הפאלי כמו שהזכרת, האשרה הייתה עץ, והיא הייתה דמות נשית, דמות נותנת פריון, ולכן כל הדברים האלה בעצם מדתות המזרח הקדומות ועד הדתות המערביות המאוחרות יותר, כולם חוזרים בעצם על אותם סמלים, היינו אומרים כדברי מורי ורבי אביגדור פוסק, יונגיאניים, כי הוא ראה בזה את הארכיטיפים יונגיאניים שחדרו לתוך תולדות האומנות, וללא כל ספק הסיפור הזה לוקח אותנו כמו מין מניפה כזאת, כמו פתיחה של המון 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 ערוצים שמתחברים בסופו של דבר לסיפור אחד של רגע מאוד מאוד משונה בהרפתקאות הרבות שעבר העם במדבר. את הזכרת שנחש הוא יכול להיות דבר חיובי מאוד, וגם דבר שלילי מאוד. אני רוצה לך דוגמה מאוד מעניינת לגבי נחש כזה. כבר הזכרנו את משה רבנו ואת הנחש. וכאשר אלוהים מנסה לשכנע אותו לצאת לדרכו, ומשה מסרב, הוא אומר, לא יאמינו לי, אני אבוא אליהם, תחשבי, לפרא לימוד מדבר, אדם שלא היה 60 שנה, לא היה במצרים, והוא ברח בגיל צעיר, חוזר בגיל 80,
בקושי דובר עברית, ודאי כבר העברית שלו עברית ענתיקה שלפני 60 שנה, לא יזהו אותו, לא יאמינו לי, ואז נותן לאלוהים סימנים, שבעזרתם הוא יוכיח שהוא צודק. למשל, מים יהפכו לדם, יד לבנה, יד תצטרה ותחזור להיות כרגילה, ונחש, תשליך מטה לארץ, והמטה יהפוך לנחש, אחוז בזנבו של הנחש, והנחש יחזור להיות מטה. אלה הסימנים, האותות שקיבל משה כדי לשכנע שהוא אכן שליח האלוהים. והנה המדרש, במקרה הזה, אומר כך, כאשר משה אומר, לא יאמינו לי ולא ישמעו בקולי, באותה השעה דיבר משה שלא כהוגן. הקדוש ברוך הוא אמר לו, ושמעו לקולך, ואתה אומר, לא יאמינו לי, לא ישמעו בקולי, הוא הוציא דיבה על העם. זה מדרש. משה הוציא דיבה, שם רע על העם, ואומר לו האלוהים, אתה מוציא שם רע על בניי, בניי מאמינים הם בני מאמינים הם, ואתה מוציא עליהם שם רע, ואז כמו שהנחש הוציא דיבה על בוראו, משה שראה את הנחש כעת, הוא ברח ממנו, סיפור שמשה נבהל, הוא ברח מהנחש, זה בא לומר לו, אתה כמו הנחש. התנהגת בהוצאת דיבה, ולכן אתה צריך להיענש כמו הנחש. הנחש פתאום הוא לא רק אות לסיוע אלוהי, אלא גם ביטוי לזעם האלוהי ולהענשה של משה על מעשה שלא יעשה. משה אולי צדיק, אבל המדרש וגם המקרא לפניו לא רואים אותו כאדם מושלם. הוא גם חטא, הזכרנו בקהל הסלע. כן, והוא גם, תראה, אדם קשה לו להיות מושלם. אפילו חזקיהו בוודאי, היו לו כמה פלטות. אבל הדבר הזה, שבעצם כשאלוהים מעניש את העם על כך שהם הוציאו דיבתו של משה רעה, נו שוין, אנחנו כל הזמן אוכלים את אותו ביסקוויט. דיבתו של המן. כן, של המן. המן הזה נמאס עלינו. הצלב הזה, נו באמת, בכמה דרכים אפשר לעשות עוף. כל אישה תגיד לך שזה אחרי כמה שבועות נמאס על בני משפחתה. הנה, אנחנו חוזרים אל אותו יצור. אלוהים מהתל בנחש, הנחש עובד שם שעות נוספות. הוא חוזר, הוא מופיע, הוא עובר תהפוכות, יש לו רגליים, יש לו כנפיים. והוא עדיין בדרכו המוזרה מקסים, אותי הוא מקסים. לא אגדל נחש בתור חיית מחמד כמובן, אבל יש בו איזה רזיסטנס, הוא לא מרפא, הוא נשאר, הוא מתעקש, יש לו תפקיד, והוא כאילו במשהו, לא, מטריס זה המילה שאני מחפשת, אומר... מה, עם הלשון בחוץ? כן, אתם תמיד תצטרכו אותי. אני לא כל כך מהר נעלם לכם. אתם תראו, אתם תקראו לי, אתם תורידו אותי מחבל התלייה כגנב, תתלו אותי חזרה על העמוד, ואני כל פעם אבוא מחדש, ואני כל פעם אראה לכם שנחש הוא חיה מקומית, הוא חיה של האזור שלנו. אי אפשר בלעדיה. הוא ממלא תפקיד מאוד מרכזי בשרשרת המזון, זה נכון. נכון. אבל אם פה מדברים לך ספרותית, מבחינה אידאית, הנחש מלווה לאורך כל הדרך, כמו שראינו, מתפתל סביב ההיסטוריה שלנו, כמו הנחש שלנו, שזה שמתפתל על המטה. אבל אני רוצה להוסיף עוד כמה דברים, אנחנו מדברים במדרשים. הרי נאמר בפסוק שם, כאמור, שכל והיה אם נשך הנחש את איש, וביטל נחש הנחושת וחי, והיה כל הנשוך ראה אותו וחי, כל הנשוך. אז אומר המדרש, גם מי שננשך לא על ידי נחש, אלא על ידי בעל חיים אחר, כל דבר אחר, הנחש היה תרופה להביט. זה מסביר למה הם החזיקו בו בכזה כוח, משום שאם הוא היה נמצא במקום כמו המשכן, או אחר כך המקדש אפילו, אולי לא בקודש הקודשים, אלא מקום שאנשים יוכלו להגיע אליו ולבקש ממנו שיעשה משהו עם ה... הוא אומר פה מדרש, נשיכת כלב, נשיכת עקרב, כל נשיכה היו רצים עד כל עוד המחושתן שמה, הקטירו לו קורבן כלשהו, קטורת, והאמינו שמצליח לרפא. אוקיי? אז זה תראה, לפי הדבר הזה, חכמי המדרש היו אומרים, אולי בלי להכיר את המילה, אוטוסוגסטיה, כוחה של האמונה. כשאתה מאמין שמשהו יכול לרפא אותך, אתה נרפא. הרי, בואו נחזור לימינו, היו אנשים שאמרו, הקורונה, החיסונים, זה פלציבו. בעצם רוצים שאנחנו נפתח את החיסון מתוכנו. אנחנו נמצא בתוך תוכנו, על פי המדע, את הכוח להירפא ממשהו,
שנמצא שם בחוץ. הלכתי בכיוון הפוך, בידיעות המינימליות שלי, כמובן ברפואה, וזה נסיוב. בוודאי. נחש, הסתכלות על נחש, מסייעת לך להילחם בהרעלה של הנחש שבתוכך. כלומר, טיפת רעל נחשי בגוף, הוא אחר כך חסן. מה זה החיסון? עד כמה שמצליח להבין. החיסון הוא בעצם הכנסה של חיידק מת, או מה שלא יהיה מוחלש, כדי להילחם בחזק ממנו. אז הנחש הזה שעומד שם על העמוד, הוא בעצם מעין חיידק מוחלש, שבני אדם ספגו אותו כדי להילחם בחיידק האמיתי. מי יודע? אני לא יכול לדעת. תראה, לא בחרנו ברפואה כמשלח יד. יש לי עוד נחש בשבילך. תמיד. יש לך עוד משהו, אנחנו רוצים לסיים עוד משהו, לומר על התמונה העשירה הזאת, שרק מצינו חלק מתוכה. לא, אני חושבת שמה שאנחנו בהחלט יכולים לראות, וזה אולי הדבר שמאפיין את הציירים של תקופת הברוק. הברוק האמין בניסים. הברוק האמין שכדי להחזיר אנשים לכנסייה הקתולית, אנחנו מדברים על אוגסבורג, בוואריה, הקתולים, יש להראות להם... זה כבר אחרי הפילוג עם הפרוטסטנטים. כן, לגמרי, אבל דווקא משום שבגרמניה יש גם כוחות שהם כוחות פרוטסטנטים, מבית מדרשו של מרטין לותר, והצורך להחזיר את האנשים אל הדת הזו, אל הדת הקתולית, אל הדת שמעלה תשלומים לרומא ולאפיפיור, הוא מאוד משמעותי. ואיך הם עובדים על העם הפשוט, איך הם עובדים על הרגש הראשוני ביותר, הם מראים ניסים. וכל הזמן יש את העניין הזה של הנס. חשיבות הנס היא חשיבות שבעצם באה להגיד, אפילו במקרה שלפנינו, אתם אולי איבדתם את האמונה, אתם אולי הפכתם לקטני אמונה, אתם אולי כבני אדם פיקפקתם. שימו לב, הנחש, הצלב, הדבר הזה שמקורו אי שם בקדמוניות האדם, הוא הדבר האמיתי. הקלונס הזה שנלקח מגן העדן והלך איתנו לאורך כל הדרך, ואימו של קונסטנטין, הקיסר הנוצרי הראשון, היא שמצאה אותו בירושלים, היא שהביאה אותו לרומא, לקונסטנטינופול, לימים לרומא. כל הדבר הזה הוא מאוד משמעותי להסביר לאנשים שפה נמצאת האמונה הנכונה ולהמשיך בה. כדי שלא תהיה הנהייה לכיוון המערב בתוך אירופה, לכיוון ארצות השפלה, לכיוון מקומות שבהם בעצם הפרוטסטנטיזם, שטוען שהוא הטהור יותר, הנקי יותר, פחות פולחני, פחות מקטר וקיטורים במובן של קורבנות וקטורת, כל אלה מאוד משמעותיים. שאלה אחרונה שיש לי על התמונה, מי במרכז התמונה? משה הנחש או... זה מעניין שאתה שואל, כי אחד התרגילים היפים ביותר בתולדות האומנות לסטודנטים בראשית דרכם... אני הדיוט אפילו, לא סטודנט. אבל אתה קרוב אלינו. הוא לחתוך את חתך הזהב. ואם אנחנו ניקח סרגלים ועפרונות, ולא על התמונה חלילה, אבל על רפרודוקציה שלה, נוכל לראות שככל שנחלק את התמונה יותר, נגיע לחתכי הזהב. ומשה נמצא בצד אחד, והנחש בצד השני, והצייר שלנו שנראה שיצר פה קומפוזיציה מאוד חופשית, ללא נקודת מגוז קווית, שבה נקודות הסיום נפגשות בעומק האופק. עדיין רצה ליצור קונסטרוקציה, והקונסטרוקציה שלו הייתה למקם אותם שניהם, לא לגמרי בול מרכז התמונה, אלא משני הצדדים של החתך. ברוך שכיוונתי, אני זוכר עוד משהו, למדתי פעם קורס אחד בתולדות האמנות. אנחנו חזקים. למדתי תעודת הוראה, לקחו אותי לקורס אחד באמנות, אבל אני לא זוכר, אבל הנה למשל זה בא לי. אז אני רוצה עוד נחש אחד להזכיר למען שלמות התמונה, כי נחשנו וניחשנו ונחששנו וכולי, וזה כמובן הברכה שיעקב מברך את שבט דן. והוא אומר לשבט דן, יהי דן נחש עלי דרך, שפיפון עלי אורח, הנושך עקבי סוס, ויפול רוחבו אחור. דן מושווה כאן לנחש. המדרשים שניסו להבין מדוע דווקא לנחש, עסקו בדמות מקראית נוספת שמשבט דן, שהיא לכאורה לא קשורה לנחש, וזה שמשון. שמשון הוא משבט דן. הגיבור האמיתי משבט דן זה שמשון. והם טוענים שכאשר יעקב דיבר על נחש
שיקום משב ודן, הוא התכוון דווקא לשמשון. ויש להם כמה וכמה אנלוגיות בין שמשון לבין הנחש. למשל, כשם שארס הנחש עוד ממית לאחר מותו של הנחש, מות הנחש לא הופך את הארס לפחות פוטנטי. גם שמשון לאחר מותו, כידוע, עוד 3,000 בני אדם ממית יחד איתו, ופרט לכך עוד השוואות נוספות בין שמשון לבין הנחש. כלומר, אני לא יודע אם זה מצטרף לתמונה הזו שלנו, אבל אם דיברנו על הנחש של גן עדן, ודיברנו על הנחש, ברגע זה בקצרה, של שב ודן, ודיברנו על הנחש של משה, והזכרנו נחשים רבים, אז אין ספק שאדם יכול לעמוד מול התמונה הזאת, עמדנו פה שעה, יכול לעמוד תמונה יותר מאשר שעה, ובוודאי עוד למצוא פה עוד דברים. לכן השאלה שלי, כמה זמן לדעתך צייר כזה השקיע ביצירת התמונה? לפחות חצי שנה, לפחות. משום שהוא בנה קודם כל את הקומפוזיציה, ואז התאים אותה ושינה אותה ותיקן אותה, ואז הוא התחיל ליצור את הבסיס, את הגרונד, מה שקוראים הציירים, וחיכה שהבד יתייבש עם הדבר הזה, ואז המשיך עם הציור עד לפרטי הפרטים, והדבר הזה לוקח זמן. אנחנו לא מדברים על צבעי השמן שבאו משפורפרות, אלא מהפלטה, משמן הפשטן, מהאבקות שצריכה לערבב כדי להגיע לריבוי הגוונים. זה לקח את הזמן שלו. אני יודע שזה לא שאלה מעניין, אנחנו יודעים כמה היה ערך של תמונה כזאת בימים ההם. הוא יכול להתפרנס מציור אחד לכמה חודשים? הוא התפרנס מציור. הוא התפרנס, הוא היה בהחלט צייר שמכר עבודות שהיו בנושאים תנכיים, היסטוריים ומיתולוגיים. הוא לא היה צייר דיוקנאות או טבע דומם, שבכלל לא היה באסכולה. אז אנחנו התפרנסנו מהתמונה שלו יפה, אני חושב, בשעה האחרונה. לגמרי. ובוודאי עוד יש דברים שלא אמרנו, ומיד אחרי הפגישה נתחרט שלא אמרנו, אבל יש דברים שאין להם שיעור. והצופים שלנו בוודאי ישלחו לנו כל מיני הערות קטנות ויתקנו אותנו. אין להם שיעור, אז אני חושב, שלומית, שזה זמן, באמת להודות לך, הייתה שיחה מבחינים ולך. למדתי. גם אני. באתי מוכן, ועדיין חשבתי שאני יודע הכל, מסתבר שלא. הנחש האחד מקמק הזה, בערמומי הזה, הביא לי עוד כמה וכמה תובנות. אז אני רוצה להודות קודם כל לשותפתי לשיחה, שלומית שטיינברג. תודה לך. וכמובן לקבוצה גדולה של אנשים שרק בזכותם יכולנו לעשות את הדבר. זה קרן ושניר שהם הצלמים, ותמר מבית אביחי, ודניאלה, ונטע מהמוזיאון. אנחנו נזכיר עוד רבים אחרים, ושיר, המנצחת על המלאכה, ואייל אחריה, אבל אני רוצה בפגישה האחרונה למנות את כולם אחד לאחד, אבל אנחנו אסירי תודה, לא רק לנחש, ולא רק למשה רבנו, ולא רק לצייר שלך, אלא גם הצוות הגדול שליווה אותנו, ואפשר לנו לומר כעת שבת שלום. לומר שבשבוע הבא נדבר על חמור ואתון. נשאר עם החיות. נשאר עם החיות לחלוטין, אבל נחליף חיה בחיה, או בעל חיים בבעל חיים, ולהזכיר שוב שכל המקורות שקראתי ואחרים נמצאים לרשות המתעניינים באתר בית אביחי על הסדרה הזאת של הרצאות. תודה רבה. תודה לכם. שבת שלום. שבת שלום.